אני ממש מעריכה את זה שאתם סומכים עליי ככה. מרגש אותי. אוקיי, אז מה אנחנו עושים היום? אומייגאד. אז אתם יוצאים. אוקיי, אני הולכת להפוך אתכם. אוקיי, אז אימא נתחיל. לא משנה. אוקיי, אז קודם כל נתחיל בלתת קצת לחות לפנים שלכם, אוקיי? אז יש לי פה קרם פנים. זה לא קרם פנים? אותו דבר. אז אתם מוכנים? אוקיי. אוי, אני מתרגשת. אנחנו הולכים להפוך אתכם ליפים כל כך. אז לקחתי ככה כמות בינונית של, כמו שאמרתי, קרם פנים. אותו דבר. אז כל מה שאני צריכה זה שתשבו לכם ברוגע. אוקיי. ותנו לי ככה לאפר אתכם ולהוציא אתכם מושלמים. אוקיי. אז אני מורחת את הקרם פנים. אוקיי. לא מפספסת אף פינה. חשוב שכל הפנים יהיו לחות לפני שאנחנו מורחים את האיפור. כמה זמן אני עוסקת באיפור? מלא זמן. אני מאוד מקצועית. מאוד מקצועית. אתם יכולים להיות מאוד רגועים לגביי. אני ממש ממש טובה במה שאני עושה. אוקיי. לא לפספס. אף צד. מראה קצת יותר שומני ממה שחשבתי. אוקיי. נמשיך הלאה. אוקיי. אני אקיע את הידיים שלי שמשום מה נורא שמוניות. אולי לא הייתי צריכה להשתמש בקרם הזה. אוקיי. כמו שאמרתי, מקצוענית. אני יודעת מה אני עושה, אל תדאגו. אני רוצה שאתה עצמו את העיניים. פשוט תרגעו. אני הולכת לצפות אתכם עם הדבר הזה פה.
של הגבות. נראה לי שאתם טועים, לא. לא, זה לא נראה לי לגבות. זה בשביל שאני אוכל ככה לצפות אתכם. ואז העיניים שלכם יראו יותר עירניות, מוארות, כדי להכין את העיניים לאיפור. כן, אני בטוחה לגמרי, ברור. זה מכשיר מאוד מיוחד הדבר הזה פה. אתם תראו איך הוא יגרום לעיניים שלכם לראות שמחות ומוארות. כן, זה מגביר את זרימת הדם לעיניים. איפה קראתי את זה? אז אתה אומרת, איפה קראתי את זה? זה כתוב על האריזה. אוקיי. That's my name. Close your eyes. Close your eyes. Close your eyes. פשוט תרגעו. Close your eyes. Close them. Close your eyes. That's my name. העיניים. ואני אהיה ממש עדינה, אני מבטיחה. הרגשה מוזרה? תתרגלו. פינץ' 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 ולצפות לכם את האף הפיים טיפה כדי להזרים את כל הדם לאזור הזה ולגרום לעיניים לראות ערניות ו... נראים מאוד סמוקים באזור של העיניים. אולי אחרי הכל זה לא בדיוק זה. אוקיי, אז האור שלכם נראה לי ממש ממש שומני ואדום ומוכן לאיפור. ריסים? לא, זה משהו אחר. זה מעגל גבות. שקוראים לגבות שלכם לראות כאלה מסולסלות ויפות ואופנתיות. זה לא אופנתי? מי אמר שזה לא אופנתי? האופנה? האופנה משתנה כל שנייה. אל תקשיבו למה שאומרים לכם. אוקיי, תסמכו עליי, אוקיי? אני ממש יודעת משתמשים בדבר הזה. אוקיי. אז תשבו בנוח ואני הולכת לסלסל לכם את הגבות.
מראה מאוד מיוחד. אני בטוחה שאם נעשה גם את השנייה זה יראה יותר טוב. אוקיי, בוא נעבור לשנייה. לא ככה. אז איך עבר לכם היום? עבר יום טוב. אני שמחה. אוקיי. כן, זה נראה מאוד חדשני. אוקיי. בואו נפריש לכם את הכפות עם מפרשת לכפות. כן. אני אוהבת לפעמים את כל של המפרשות שלי, זה ממש נחמד. אתם ממש מצחיקים היום. מאיפה אתם מביאים את כל המידע הזה? לא, זה ממש לא מסקרה. אני בטוחה. אוקיי. אבל אם אתם רוצים, אני יכולה לשים לכם גם על הריסים. אבל אחרי שנשים לכם על הכבוד. אז בואו נבריש לכם את הכבוד, נצבע אותם בשחור. אפשר ממש לצייר לכם. שאתם מעדיפים מראה עגול יותר או ישר. כשאני מסתכלת על הפנים שלכם נראה לי ש מראה כזה וויצ'י. אוקיי, בוא ננסה. אז אני הולכת לצייר לכם אותם עם זווית חד מהמם. כן. בוא נאמר שאף פעם לא ראיתי דבר כזה. זה כבר משהו, נכון? אתם אומרים? אומייגאד, יש לי רעיון מדהים. לשים לכם סומק, אבל כאילו לעשות לכם קו כזה של סומק בצבע שחור.
כן. היינו, אתם חייבים להסכים. הבטחתם שתסמכו עליי. אני מאוד אהלב אם לא תסמכו עליי. כן. זה מראה ממש גודי. זה ממש מיוחד. היינו, אתם חייבים. כן, בדיוק. הצד השני. לא, סליחה, אני לא צוחקת, זה פשוט... אני ממש מתלהבת מהמראה הזה שיצרנו בו. כן. וקצת סגול בעיניים, כדי ליצור מראה. איזה מראה אפשר ליצור עם צבע סגול? אולי מראה של... פנס בין? כן. אוי, נו, צלליות רגילות זה כל כך השנה שעברה. תעזו. אוקיי. אז, עצמו עיניים, ואני מרח לכם את הצללית הסגולה הזאת. ולמרוח, למרוח, למרוח. למרוח טוב, טוב. אני חושבת שהקרם פנים שמרחנו לכם גורם לזה לראות קצת מבריק ומוזר, אבל אנחנו נתקבר על זה. כמו שאמרתי, מקצוענות. למרוח, למרוח, למרוח. ממש בעדינות. נקרום בזה לראות יפה איכשהו. אני מקווה. אוקיי, בוא נמשיך. אז לאן אתם יוצאים? מסעדה? לא, הכל בסדר, פשוט חשבתי שאתם הולכים יותר לכיוון מסיבת דרגו, משהו. לא, אני... ברור, אני צוחקת. מייקאפ. זה לא מייקאפ? אני די בטוחה שזה כן. לא נורא. אני בטוחה שזה יסתדר לנו. מייקאפ על כל הפנים.
אתם נראים מאוד שזופים. לעצב לא מתאים. לא נורא. היום שיזוף באופנה. נכון? נכון. אז אוקיי. אתם לחלוטין הולכים לבלות היום במסעדה. ולסיום, בוא נעשה משהו שונה קצת בשפתיים, אוקיי? יש לי פה שפתון של מק שום עליו טרול, הוא בצבע כחול, יצא לי חרוז. כתוב פה טרול, לא רק בצבע כחול. טרול בצבע כחול, טרול בצבע כחול, טרול בצבע כחול, טרול בצבע כחול. זה מתאים יותר לפורים. לא נורא, כל יום פורים. אנחנו נעשה לכם משהו ממש מיוחד, אני מבטיחה. אני הולכת לצבוע לכם את השפה התחתונה בכחול, אוקיי? תסמכו עליי. Trust me. כן. ולמרוח לכם על השפה התחתונה. עם השני שאני רוצה להשתמש בו משהו מלאב NYK, זאת החברה. חצי חצי. אתם לא מבינים את הרעיון? אבל חשבתי שהסכמנו שזה יפה. פליז. אוקיי, ולסיום סיומת, יש לי פה בושם שאני הולכת לשים לכם על המצח.
ברור ששמים, ברור ששמים על המצח. מה זאת אומרת? כולם עושים את זה? לא, אני אומרת לכם, הכי טוב לשים על המצח. אז קוראים לפוסם ליברה. אני חושבת שזה אומר חופשי. אז את המצח שלכם, תודה, ו מוכנים? בצד הזה, תודה. כמעט נפל לי הפקק על הרצפה. שרשרת ממש יפה בשבילכם, שתהלום את כל הלוק הזה. נכון, יפה. ממש יפה לדעתי. אתם אוהבים. איך את נשים לכם אותה על הצוואר? אוקיי, תסתכלו עליי. לא, לא, אין צורך להסתכל במראה. אני חושבת שאתם פשוט מוכנים ליציאה. כן, אתם נראים פשוט... כן, מדהים, ממש מקורי ומאוד לא שגרתי. כן, אתם לחלוטין הולכים לגרום לכולם להיות בהלם. תודה ששמחתם עליי עם זה, מאוד מחמיא לי. אני מקווה שאני אראה אתכם פה שוב. היה לי עונג. לא, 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 אין צורך להסתכל במראה, אתם מושלמים בדיוק ככה. תפתיעו את כולם.
תודה שבאתם לבקר. בכיף. לא, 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 אין לכם מה להתבייש, אתם נראים מעולה. בכיף. ביי. ביי. אוקיי. אני חושבת שאני צריכה להחליף מקצוע. אולי ספרית.